היי לכולם, אני שניר ואתם נמצאים איתי ב-ATP Cast, הפודקאסט שמלווה אתכם בדרך שלכם להיות הגרסה הכי טובה של עצמכם. בכל יום ראשון אני מעלה לכם פרק חדש של הפודקאסט שעוסק בנושאים של כושר, מוטיבציה, תזונה, התפתחות אישית ועוד כל מיני נושאים מעניינים והכרחיים כדי שנוכל כל הזמן להמשיך להתפתח מבחינה פיזית ומנטלית. כל הדבר הזה לא היה אפשרי בלעדיכם, בלי התגובות שלכם, בלי הלייקים, בלי כל ההודעות שאתם שולחים לי. אתם מדהימים, תודה רבה לכם על זה. זה לגמרי שלי ושלכם. אני מזמין אתכם לעקוב אחריי גם בפלטפורמות האחרות שבהן אני שולח כל מיני טיפים למוטיבציה ולהתפתחות, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, שניר סימן טוב, אתם יכולים לחפש אותי, ואתם יותר ממוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלי, ATP טיפס, שבה אני שולח כל יומיים שלושה איזשהו טיפ למוטיבציה, איזושהי מנטרה שאפשר לעקוב אחריה, כל מיני דברים מעניינים וחשובים שיעזרו לכם להתקדם בדרך ולהמשיך להיות הכי טובים שיש בדרך שלכם קדימה. והיום אנחנו בפרק מספר 13 שאני ממש מתרגש להגיד שהוא פרק ראשון מתוך סדרת פרקים שנוגעים לנושא שאני הכי מתחבר אליו בתחום הספורט, ריצה. אני כל כך מתרגש, אתם יודעים, יש לי, כאילו מכל הדברים שאני מדבר עליהם ויש לי תוכניות לפודקאסט לעתיד, כשאני מסתכל על הנושא הזה של ריצה, הוא כל כך רלוונטי והוא כל כך מעניין, ויש הרבה אנשים שבאמת יודעים כל כך מעט על ריצה ונפצעים ופוגעים בעצמם ולא רצים נכון ולא מנהלים את תוכנית האימונים שלהם כמו שצריך, וכשאני מסתכל על כל הדבר הזה אני אומר לעצמי, רגע שנייה, מה קורה כאן? למה אנשים לא יודעים? איך הם לא יודעים את כל הדברים האלה? אז באמת יש לי כל כך הרבה ידע לתת לכם, וזה הולך להיות מעניין ומקיף. בסוף סדרת הפרקים הזאת, שאני עדיין לא יודע כמה פרקים זה יהיה, אני כל פעם אומר לעצמי, טוב, זה יהיה 2, ואז זה פתאום נהיה 3, ויש לי פשוט המון מה להגיד, וזה הולך להיות סופר מעניין. אנחנו הולכים לנתח את הריצה מכל כך הרבה אספקטים שונים, שכשתסיימו לשמוע את כל הפרקים האלה, לכל אחד מכם, מי שרץ ומי שלא רץ, יהיה מספיק ידע, כדי לדעת איך להימנע מפציעות, איך לרוץ כמו שצריך, איך בנויה ריצה, על מה אנחנו מבזבזים כוח בריצה, ממה הצעד שלנו בנוי, כל מיני דברים שהם נורא נורא חשובים ונורא נורא רלוונטיים לכל אדם שרץ, ואם אתם שואלים אותי, גם לכל בן אדם באופן כללי, דברים שחשוב לדעת וטוב לדעת. והיום אנחנו מתחילים את הסדרה שלנו עם פרק מספר 13, ניתוח של הריצה ופציעות נפוצות של רצים מהמבט האנטומי. אנחנו הולכים לדבר על אנטומיה, על שרירים, על מפרקים, על עצמות, על איך אנחנו נמנעים מפציעות ספורט של העמסת יתר, כל מיני דברים שהם כל כך מעניינים וכל כך חשובים. באמת, אתם לא יודעים איזה כיף לי להכין את הפרקים האלה, אני כל כך נהנה עוד פעם לחזור לכל הדברים האלה שאני יודע ולהעמיק בהם עוד יותר, ואני ממש מקווה שכל ההתרגשות הזאת וכל ההתלהבות שלי תעבור אליכם ביחד עם הפרק ועם כל הנושאים שאני הולך לדבר עליהם, כי באמת שזה עולם ומלואו ושווה לכולם לדעת ולהכיר את הדברים שאני הולך לדבר עליהם. אז היום אנחנו הולכים, כמו שאמרתי, לדבר על האנטומיה של הרגליים, על האנטומיה של פלג גוף תחתון באופן כללי, אנחנו נדבר על כל האנטומיה מתחת לאגן, אנחנו נדבר טיפה על האגן, אבל נדבר יותר על כל מה שנמצא מתחת לאגן, ואנחנו נקשר את כל זה לריצה בסופו של דבר. זאת אומרת, אני הולך לדבר על הדברים בכלליות, ואז לקשר את זה לריצה, כשבסוף אנחנו נסכם את הפרק שלנו ונדבר גם על פציעות ספורט, וגם על איך אנחנו בונים תוכנית בצורה כזאת שנוכל להמשיך להתקדם קדימה מבחינת מרחקים או מבחינת מהירות, ועדיין להימנע מפציעה שנובעת משימוש יתר, overuse מה שנקרא, או שאנחנו בריצה אנחנו אומרים שאנחנו מעמיסים יותר מדי בזמן קצר מדי. אז בואו ניקח את פלג הגוף התחתון שלנו ונעשה לו חיתוך לכל מיני חלקים נפרדים ונראה איך הם מתקשרים לריצה שלנו. אבל הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא העצמות. קצת עובדות מעניינות על עצמות באופן כללי. אז בגוף האדם הבוגר יש 206 עצמות, כאשר בכף הרגל בלבד יש 26 עצמות. העצם הארוכה ביותר היא עצם הירך, והעצם הקטנה ביותר נמצאת בתוך תעלת האוזן התיכונה. חוץ מעצם אחת שנמצאת ממש בתחילת הלשון שלנו, שאר העצמות בגוף מחוברות לעוד עצם אחת לפחות. העצמות בנויות ממינרלים רבים ומסיבי קולגן, וככל שיש לנו יותר סיבי קולגן בעצם, ככה העצם שלנו יותר חזקה, אבל גם יותר כבדה. תאי האדם האדומים שלנו מיוצרים בתוך מוח העצם, שנמצא בתוך העצמות שלנו. תשימו לב שהעצם היא רקמה חיה בתוך הגוף. הרבה אנשים חושבים שהעצמות זה איזשהו דבר מת, כי אנחנו רגילים לראות את זה בהקשר של מוות או גופות או כל מיני דברים בסרטים מצוירים, אבל זו רקמה חיה בתוך הגוף, ואנחנו גם יכולים להרגיש כאבים בתוך העצם עצמה. כשאנחנו מסתכלים על העצמות שיש לנו בגוף, אנחנו יכולים לראות כמה סוגים של עצמות. אז יש לנו עצמות קצרות, כמו עצמות שיש לנו בכף היד, לפני האצבעות. יש לנו עצמות שטוחות, כמו עצמות שנמצאות לנו בגולגולת, ובעצם מחוברות אחת לשנייה. יש לנו עצמות שאין להן איזושהי צורה מוגדרת, כמו עצם השכמה. ויש לנו עצמות גליליות, שאלה רוב העצמות שאנחנו נדבר עליהן היום, שאלה העצמות בעצם שאנחנו מכירים מהסרטים המצוירים, אלה שנראות כאלה ארוכות, ויש להם שני עיגולים כאלה בקצה. וכשאנחנו מסתכלים על העצמות שלנו, אחד התפקידים הכי חשוב שלהם, זה לתת איזושהי צורה לגוף שלנו, ולשמור על האיברים הפנימיים, ובגלל זה הן מאוד חזקות, הן יודעות לספוג זעזועים, עד רמה מסוימת כמובן,
ובזמן הריצה אנחנו נראה שהרבה פעמים אנחנו מגיעים לפגיעה בעצם, כשאנחנו לא נותנים לעצם מספיק זמן להתאושש. העצם היא ממש כמו בשריר. כל הזמן יש בה תהליך של פירוק ובנייה. דיברנו על זה בפרק הקודם, קצת על בנייה ופירוק של השרירים ואיך זה קורה, וגם בעצמות קורה לנו אותו דבר. כשאנחנו מפעילים איזשהו עומס, איזושהי התנגדות אל מול העצם, בעצם שלנו נהיים איזשהם קרעים מיקרוסקופיים כאלה, שהגוף צריך לתקן. וכשהגוף מתקן אותם, הוא בעצם מחזק את העצם כל הזמן קדימה. אני רוצה שנייה לדבר על אוסטאופורוזיס, שזה בעצם מחלה של מה שנקרא בשפה העממית בריחת סידן, וזו איזושהי מחלה שקורית בגיל היותר מבוגר. היא שכיחה יותר אצל נשים לעומת גברים, אצל נשים היא בערך תתחיל בתקופת סיום המחזור, אצל גברים מגיל 70 ומעלה, יש סיכון יותר גבוה לחלות באוסטאופורוזיס, ואז בעצם מה שקורה זה שיש לנו עיבוד של 1% מהצפיפות של העצם, מכמות הסידן שיש בעצם בכל שנה, ומה שגורם בסופו של דבר לעצמות הרבה יותר חלשות. ובגלל זה אנחנו נראה אצל הרבה אנשים מבוגרים, מקרים שכיחים יותר של למשל ליפול ולשבור עצם. העצמות הרבה פחות דחוסות, ולכן הדבר הזה קורה. וכשאנחנו מתאמנים, וכשאנחנו עושים איזשהן פעילויות שגורמות להתנגדות אל מול העצם, כמו למשל ריצה, כמו למשל הליכה, אנחנו גורמים לעצם לאיזשהו הרס, ואנחנו גורמים להם לבנות את עצמם מחדש יותר חזקה. ובגלל זה, ככל שאנחנו מגדילים את הפעילות הגופנית שלנו לפני שאנחנו מגיעים למצב של אוסטאופורוזיס, אנחנו עוזרים לעצם ולגוף באופן כללי להתמודד יותר טוב אם המצב הזה מגיע מתישהו. ולכן יש לנו יתרון מאוד גדול בריצה כשאנחנו מדברים על ההתנגדות שאנחנו מפעילים או העומס שאנחנו מפעילים על העצם, כדי שהיא תתחזק יותר לאחר מכן. אז בואו נכיר קודם כל את העצמות שיש לנו בפלג הגוף התחתון. אני הולך להגיד לכם גם את השם בעברית וגם את השם בלטינית. ברובן אני אשתמש אחרי זה בשם בלטינית, אבל חלק מהם יותר נוח לנו עם השם העברי. כל אחד אתם יכולים להשתמש בזה איך שבא לכם. אז אני מתחיל מלמעלה למטה, ואני מתחיל בעצם הירך, או עצם הפימור בלטינית. מתחתיה אנחנו יורדים אל הברך, ויש לנו שם את הפטלה, שנמצאת שם באמצע הפיקה בעברית. מתחתיה יש לנו את הטיביה ואת הפיבולה, בעברית קוראים להם השוקה והשוקית. הטיביה היא יותר גדולה, הפיבולה היא קצת יותר קטנה, שוקה זאת הטיביה, שוקית זו הפיבולה. מתחת לזה אנחנו נרד, ואנחנו נראה את עצם העקב שלנו, שבעצם מחברת בין הטיביה לבין כף הרגל, ולאחר מכן אנחנו נתקדם ונראה כל מיני עצמות בכף הרגל עצמה, שהן פחות רלוונטיות לנו לצורך הדיון, ולכן אני לא אכנס לשמות שלהם. העצמות שרלוונטיות לנו זו עצם הירך, הפימור, פיקה, טיביה ופיבולה, ועצם העקב. כשאנחנו רצים לאורך זמן, ובמידה ואנחנו לא מעלים עומסים בצורה נכונה, אנחנו יכולים לגרום לנו לשברי מאמץ בעצמות. שברי מאמץ, אנחנו נראה את זה הרבה אצל חיילים למשל, שפתאום מתגייסים, נכנסים לטירונות, לפני זה הם ישבו בבית, שיחקו במחשב, לא עשו שום דבר עם עצמם, ופתאום דורשים מהם לתת הרבה עומס על העצם. העצם לא מצליחה להתאושש, ובעצם יש לנו יותר הרס מאשר בנייה, מה שגורם לשברי מאמץ. לשברי מאמץ יש 4 דרגות, כאשר דרגה 1 היא הדרגה הקלה ביותר, ודרגה 4 היא הדרגה הכי קשה, בעצם אנחנו כבר מגיעים לשבר אמיתי. וכשנסתכל על אוכלוסיית הרצים, אנחנו נראה שאנשים שסובלים משברי מאמץ, הם אנשים שהגדילו את העומס שלהם בצורה מאוד משמעותית ולא פרופורציונלית, ליכולת שלהם להתמודד עם העומס הזה. הם לא נתנו לגוף מספיק זמן להתאושש, לעצמות להתחזק ברמה כזאת, שהם יוכלו להתגבר ולהמשיך להתגבר על עומסים. ומה שקורה בסופו של דבר, זה שאנחנו מגיעים לשברי מאמץ אצל רצים, באופן מאוד נפוץ אצל אנשים שמתחילים עכשיו לרוץ ומאוד מתלהבים ומאוד מצליחים והם רוצים עוד ולא מבינים שצריך לעשות איזשהו תהליך בדרך לשם. עכשיו כבר אני אומר שבסוף הפרק אני הולך לדבר על איך אנחנו באמת עושים את הדבר הזה, איך אנחנו הולכים להעלות את העומסים שלנו מבלי להיכנס לפציעות, אבל אני אעשה את זה רק אחרי שאני אדבר על כל הפציעות ועל כל האלמנטים בפלג הגוף התחתון שאני רוצה לדבר עליהם. תשימו לב שאנשים שלא מקפידים על תזונה בריאה ולא אוכלים מספיק ויטמינים ומינרלים וסידן, הם בעלי סיכון גבוה יותר לסבול משברי מאמץ, פשוט כי אין לעצם את המרכיבים שהיא צריכה כדי לבנות את עצמה מספיק וכדי להתחזק, וכמובן שאנשים כאלה גם יהיה להם סיכון יותר גבוה לאוסטאופורוזיס בגיל המבוגר יותר, ולכן חשוב לנו להקפיד על תזונה בריאה, ולאכול את כל הוויטמינים והמינרלים שאנחנו צריכים ממש ברמה יומית, בטח אם אנחנו אנשים שמתאמנים ורצים באופן קבוע. אז עכשיו אחרי שדיברנו על עצמות, בואו נדבר על מפרקים. מפרקים הם צומת המפגש של שתי עצמות או יותר. את העצמות האלה שנפגשות מייצבות רצועות שעוטפות את המפרק ומחזיקות את העצמות במיקום נכון אחת לעומת השנייה. שימו לב שכל עצם גלילית כזאת שדיברנו עליה מקודם, כמו שאמרנו בסרטים המצוירים, יש להם 2 עיגולים כאלה בקצוות שלהם, אז העיגולים האלה באמת קיימים במציאות. והם מכוסים באיזשהו סחוס יאליני כזה שבעצם מונע את החיכוך של העצמות. כמו שאמרנו, העצמות שלנו זה רקמה חיה ואנחנו מרגישים בהן כאב, ואם שתי עצמות מתחככות אחת בשנייה, זה כואב מאוד.
ולכן יש סחוס שמגן על העצם בקצה שלה, בעצם בעיגולים האלה שאנחנו רואים בציור, וכל הדבר הזה עטוף על ידי רצועות שמחזיקות את שתי העצמות במקום, כדי שהן לא יזוזו אחת מהשנייה. בנוסף לזה יש לנו את הגידים, שהם הרקמות שמחברות בין העצמות שבמפרק, לבין השרירים שאחראים על התנועה שלו. אז יש לנו כמה סוגים שונים של מפרקים בגוף, ואם נחלק אותם בגדול לשתי קבוצות, אנחנו נוכל לראות שיש לנו מפרקים תנועתיים, כמו מפרק הירך, מפרק הברך, וכל מפרק שאנחנו מייצרים דרכו תנועה, ומפרקים שאינם מאפשרים יצירת תנועה, כמו למשל המפרקים שמחברים בין העצמות השונות בגולגולת. שהם מפרקים שאין בהם תנועה. ברגע שתינוק נולד, אתם כבר יודעים, העצמות מופרדות, ולאט לאט הסיבים שבין העצמות, המפרק הסיבי הזה מחזיק את העצמות במקום, והגולגולת שלנו הופכת להיות סגורה ומאוד מאוד חזקה. שימו לב שגם במפרקים התנועתיים יש לנו הפרדה בין סוגים שונים של מפרקים, ולא כל המפרקים מאפשרים לנו תנועה בכל כיוון. ובואו נדבר שנייה על מישורי התנועה, כדי שנוכל להיכנס לדיון הזה קצת יותר לעומק. אז יש לנו מישור פרונטלי, בעצם מי שמסתכל עליי ממול יראה את התנועה הזו בצורה הכי טובה. אנחנו מדברים פה על תנועות של קירוב והרחקה. למשל בן אדם שעומד מולי וירים את הידיים לצדדים, זו תנועה של הרחקה בכתף, והמישור הזה הוא מישור פרונטלי, כי אני אראה את זה הכי טוב כשאני אעמוד מולו. יש לנו את המישור הצידי, שבעצם אני אראה את התנועה בצורה הכי טובה כשהבן אדם יעמוד עם הצד שלו אליי. במישור הצידי אנחנו מדברים על תנועות של כפיפה פשיטה. תחשבו למשל על בן אדם שעומד מולכם ועושה כפיפת מרפק, אני אראה את התנועה שלו ואני אוכל לבחון אותה הרבה יותר טוב כשהוא יעמוד עם הצד שלו אליי. המישור השלישי הוא המישור האופקי, יש לנו שם את התנועות של קירוב אופקי והרחקה אופקית. בעצם במישור הזה אני אוכל לראות את התנועה בצורה הכי טובה, אם אני נמצא מעל הבן אדם. תחשבו על זה שאם בן אדם עושה עכשיו תנועה של פרפר חזה, בעצם הוא עושה קירוב אופקי בחזה, אני אוכל לראות את התנועה ולבחון אותה בצורה הכי טובה, אם הייתי מסתכל עליו מלמעלה. וזה המישור האופקי שלי. תשימו לב שהתנועה בכל מפרק בגוף תמיד תגיע על חשבון החוזק. ככל שמפרק הוא יותר תנועתי, ככה הוא פחות חזק במבנה שלו, מבחינה מבנית. אנחנו נסתכל לדוגמה על שני מפרקים, מפרק הכתף ומפרק המרפק. מפרק הכתף, בגלל התנועתיות שלו, רגיש הרבה יותר לפציעות, ולכן אתם מכירים את המונח פריקת כתף, ולא פריקת מרפק. אין דבר כזה לפרוק, יש דבר כזה לפרוק את המרפק, אבל זה קורה בצורה הרבה יותר קיצונית והרבה יותר חמורה. ושוב, זה קורה בגלל שהכתף שלנו היא מאוד מאוד תנועתית, ותמיד מפרקים שהם תנועתיים, זה מגיע על חשבון חוזק ויציבות של המפרק. אז בואו נלמד את המפרקים שיש לנו בפלג הגוף התחתון, ואיך הם מתקשרים לריצה. אז יש לנו את מפרק הירך. מפרק הירך הוא מפרק מסוג בול אנד סוקט, כמו מפרק הכתף. בעצם הוא מאפשר לנו תנועה בכל מישורי התנועה, וזה על חשבון יציבות וחוזק של המפרק. הוא מפרק שמכיל את עצמות הירך והאגן, וכשאנחנו מסתכלים על התנועות שרלוונטיות לריצה שלנו, אז יש לנו תנועה של כפיפה בירך, בעצם הרמה של הרגל קדימה, ופשיטה בירך, לקחת את הרגל אחורה, ואנחנו תכף נדבר על השרירים וכל מה שקשור למבנה השרירי של המפרקים. המפרק השני שאנחנו נדבר עליו הוא מפרק הברך. המפרק הזה נקרא מפרק סינוביאלי. יש לנו איזושהי קופסית, איזושהי עטיפה עם נוזל שעוטפת את הברך, והמפרק הזה מאפשר לי תנועה במישור הצידי. יש לי כפיפה בברך ויש לי פשיטה בברך. המפרק הזה מכיל את העצמות ירך, טיביה ופיבולה. אז בואו ניקח את מפרק הברך הזה ונסתכל קצת יותר לעומק ונפרק אותו לחלקים הפנימיים שלו, כי אתם כולכם מכירים אותם והם מאוד מאוד רלוונטיים לספורטאים ובטח לרצים, ובואו נלמד אותם קצת לעומק כי הם באמת חשובים וצריך להכיר אותם. אז הראשונים שאני רוצה להתייחס אליהם הם המיניסקוסים. המיניסקוסים שלי הם סחוסים, הם כמו דיסקיות של סחוס שהם כמו ג'לי כזה, הן נמצאות במפרק הברך, בין שתי העצמות שלנו, בין הפימור לבין הטיביה, והמטרה שלהם העיקרית היא לספוג את הזעזועים שמגיעים מכף הרגל, מהליכה, מריצה, מקפיצה, מכל דבר שעושה איזשהו זעזוע, ולפזר אותו בצורה נכונה בברך. הם גם תורמים ליציבות הברך, אבל זה לא התפקיד הראשי שלהם. עכשיו, בניגוד לעצמות, המיניסקוסים האלה הם לא עוברים רגנרציה, הם לא נבנים מחדש, ולכן כל שחיקה שאנחנו עושים במיניסקוסים נשארת איתנו מעתה ועד עולם, וככל שנשחק אותם יותר מהר, ככה אנחנו נגיע למצב של קרע במיניסקוס, חלקי, מלא, זה לא משנה. קרע במיניסקוס זה דבר שהוא נוראי, כי בעצם מה שקורה, כשאין לנו את הבלימה הזאת של הזעזועים בברך, העצמות שלנו מתחככות אחת בשנייה, בעצם הג'ל הזה שאמור למנוע את החיכוך של העצמות כבר לא נמצא, ואנחנו סובלים גם מכאבים נוראים וגם מהגבלה בטווח התנועה, אנשים פשוט לא יכולים ליישר את הברך. ולכן אנחנו רוצים להימנע כמה שיותר מפגיעה במיניסקוסים. עכשיו, מעבר למרכיב הגנטי, המיניסקוסים שלנו נשחקים מאוד כשאנחנו משתמשים בטכניקה לא נכונה באימונים. במיוחד באימונים שיש בהם תנועה חזרתית של כפיפה בברך, כמו למשל ספינינג או ריצה. ומה שקורה זה שאנשים מגיעים למצב שבו הם עובדים בצורה כל כך לא נכונה ולאורך כל כך הרבה זמן, שהם פשוט גומרים לעצמם את המיניסקוסים. אני יכול לספר לכם שדיברה איתי מישהי לפני שבועיים, מישהי שאני מאוד מאוד אוהב, שסיפרה לי שהיא נפצעה ושיש לה כאבים נוראים בברך. כשהיא סיפרה לי פחות או יותר אמרתי לה, תשמעי, MRI דחוף, זה בטוח קרע במיניסקוס, את חייבת לבדוק את זה עכשיו, את מפסיקה לעשות, את לא הולכת אפילו אם את לא חייבת.
והיא בחורה רגילה לחלוטין בגיל שלי, שמנהלת שגרת אימונים, משחקת כדורגל, עושה פילאטיס, ומה שקרה בסופו של דבר זה שהיא הגיעה למצב שהיא גרמה לקרע במיניסקוס חמור, אני ראיתי את ה-MRI, זה קרע, והיא הגיעה לזה רק בגלל שהיא לא הפסיקה כשהיא הרגישה שהיה צריך להפסיק. וכששאלתי אותה איך היא הגיעה למצב הזה, היא אמרה לי שהיא הרגישה שהגוף שלה אומר לה די, אבל מבחינה מנטלית היא עוד הייתה יכולה לעשות את זה. וזו הבעיה שאנחנו רואים כל הזמן אצל אנשים שסובלים מפציעות ספורט. שימו לב שגם אם מבחינה מנטלית אתם יכולים ומרגישים שאתם רוצים לעשות את זה, אבל הגוף אומר לכם שאתם לא יכולים, אז אתם לא יכולים. אנחנו לא נלחמים עם הגוף שלנו בחיים. תמיד אנחנו מקשיבים לגוף, ואנחנו עושים את מה שמרגיש לנו נכון באותו היום. יכול להיות שיום אחד אתם תוכלו לרוץ 10 קילומטרים, יכול להיות שיום אחד אתם תוכלו לרוץ 5 קילומטרים, ולא תוכלו יותר מזה. אנחנו מתאימים את עצמנו באותו הרגע, ואם אנחנו מרגישים שזה יותר מדי, אנחנו עוצרים, וזה רלוונטי לכל הפציעות ספורט שאני הולך לדבר עליהם היום. אז זה להיום מיניסקוסים, ובואו נעבור שנייה לרצועות. יש לנו 4 רצועות שמחזיקות את העצמות שלנו במקום, ודואגות שהן לא יזוזו לצדדים. 2 רצועות מהן הן צולבות, והן הרצועות הפנימיות, ו2 רצועות מהן הן עוקפות, הן בעצם הרצועות החיצוניות שעוטפות את הברך מהצדדים. הרצועות הן רקמה אלסטית, הן יכולות לזוז מצד לצד. גם הרצועות שלנו לא עוברות רגנרציה, כלומר הן לא בונות עצמן מחדש, ואם אנחנו מגיעים למצב של פציעה ברצועה, אנחנו לא נוכל פשוט לגדל את הרצועה מחדש, זה לא עובד ככה. עכשיו, לעומת המיניסקוסים, הפציעות שאנחנו נראה ברצועות, הן כמעט תמיד פציעות טראומטיות, כלומר שקרו בגלל תאונה כלשהי, מכה, נפילה, סיבוב של הברך בצורה לא נכונה, בעוצמה מאוד גבוהה, וזה דווקא לא פציעות שקורות מעומס יתר, אבל חשוב להכיר גם את הרצועות, כי זה חלק מהמפרק שלנו, והוא מפרק מאוד מאוד חשוב. אז סיימנו עם מפרק הברך, ובואו נרד לכיוון כפות הרגליים. המפרק הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא מפרק הקרסול, וגם הוא מפרק סינוביאלי שמאפשר תנועה במישור הצידי. יש לנו במפרק הקרסול 2 תנועות. התנועה הראשונה שלנו היא בעצם הרמה של כף הרגל למעלה, מה שנקרא כפיפה גבית או דורסיפלקשן, והורדה של כף הרגל למטה, מה שנקרא כפיפה כפית או פלנטר פלקשן. המפרק שלנו מכיל את העצמות טיביה, פיבולה ועצם הטלוס. מפרק נוסף שיש לנו בקרסול הוא המפרק הסאבטלרי, שהוא בעצם בין עצם העקב לבין הטלוס. והוא מאפשר תנועה של כף הרגל בהטיה לימין ולשמאל. תשימו לב שיש לנו עוד מפרקים כמובן בכף הרגל, כל העצמות הקטנות, כל האצבעות, אבל אנחנו לא מתייחסים אליהם כי לדיון שלנו הן פשוט לא רלוונטיות. אז אלו כל המפרקים הרלוונטיים שאנחנו צריכים להכיר בפלג הגוף התחתון שלנו, כדי שנוכל להיכנס לדיון כמו שצריך על ריצה בהמשך. מפרק הירך, מפרק הברך, מפרק הקרסול, שני החלקים שלו, גם המפרק הגבוה וגם הסאבטלרי. אז שנייה לפני שאני מתחיל לדבר על פציעות נפוצות שקשורות למפרקים, כמובן שאני מתייחס לאנשים רצים, אני רוצה להגיד שכל פציעה שיש לנו, אם אתם מרגישים שאתם צריכים ללכת לרופא, כי הפציעה שלכם חמורה, אם אתם במנוחה וזה רק מחמיר הכאב, אף פעם אל תחשבו פעמיים, לכו לרופא, תבדקו מה יש לכם. כל מה שאני אומר כאן זו סקירה ממש בסיסית של חלק מהפציעות שיכולות להיות, וזה יכול להיות גם משהו אחר לחלוטין. אם יש ספק, אין ספק, הולכים לרופא, בודקים ומפסיקים להחמיר את הפציעה שלנו. הפציעה הראשונה שאני אתייחס אליה היא ראנרס ני. ומה שקורה בפציעה הזאת, אנחנו בעצם מרגישים כאבים בפיקה של הברך, יותר בחלק הנמוך שלה, איפה שהגיד של הארבע ראשי עובר, וזה קורה אצל אנשים שמשתמשים המון בארבע ראשי, ושאר השרירים ברגל שלהם חלשים. אנחנו תכף נדבר על השרירים שיש לנו ברגל, ואיזה מהם אנחנו משתמשים בריצה, אבל אני אגיד שבגלל שהארבע ראשי פה חזק, ושאר השרירים האחרים הם חלשים, הארבע ראשי לוקח על עצמו את כל העומס, הפיקה נמצאת בשימוש יתר, ובעצם נוצרת דלקת בגיד שמחזיק את הפיקה במקום. כדי להתמודד עם ראנרס ני, אנחנו נצטרך לחזק את שאר השרירים ברגל, ובעצם על ידי כך להוריד את העומס מהארבע ראשי, ולהקל עליו, ועל ידי כך הדלקת שלי פשוט תיפטר מעצמה עם מנוחה מתאימה. הפציעה השנייה שאני אתייחס אליה היא ה-ITBS, איליוטיביאל בנד סינדרום. בעצם רצועה שנמצאת לי בצד הגוף, ואחד התפקידים שלה זה גם לייצב לי את הרגל, ומה שקורה זה בעצם כשאנחנו מעלים עומסים בצורה לא תקינה, אנחנו מפעילים המון עומס על הרצועה הזאת, וזה גורם בסופו של דבר לדלקת ברצועה. הפתרון לזה זה מנוחה. רוב הפציעות שאני מדבר עליהן, תראו שהן פציעות של שימוש יתר, ופציעות של שימוש יתר או של העמסת יתר לא נכונה, כמעט תמיד הפתרון שלנו יהיה פשוט לנוח ולתת לגוף להתאושש. אז גם ב-ITBS הפתרון שלנו יהיה מנוחה, לתת לגוף להתאושש ולחזור לעצמו, גם לגידים, גם לשרירים, גם למפרקים. ושתי אלה יהיו הפציעות הכי נפוצות חוץ מקרעים במיניסקוסים וקרע ברצועות שדיברנו עליהם כבר קודם. עד עכשיו, כשאנחנו מכירים את העצמות ואת המפרקים שיש לנו בפלג גוף תחתון, הגיע הזמן לדבר על השרירים. אז קצת עובדות מעניינות על השרירים בגוף שלנו. בגוף שלנו יש מעל 600 שרירים, כשהשריר הגדול ביותר בגוף הוא שריר הגלוטאוס מקסימוס, שאנחנו תכף נדבר עליו בהרחבה, והשריר הקטן ביותר נמצא בתוך האוזן הפנימית שלנו. השריר החזק ביותר בגוף שלנו הוא שריר הלסת, ו40% ממשקל הגוף שלנו מגיע מהשרירים, זה מדהים.
השריר שעובד הכי קשה בגוף באופן לא מפתיע הוא שריר הלב. 85% מהחום שנוצר בגוף נוצר מקיבוצים של שרירים. עוד עובדות מעניינות. האזורים התנועתיים במוח שולטים על הצד השני של הגוף, כלומר צד ימין של המוח שולט לנו על צד שמאל ולהפך. הרוב המוחלט של השרירים שלנו עובדים בזוגות. כששריר אחד מתכווץ, שריר אחר צריך להתארך כדי לאפשר את התנועה, ותחשבו על זה, זה מאוד הגיוני כשחושבים על זה קצת לעומק. כדי לקופף את המרפק, אני צריך שהשריר שמחזיק את היד שלי ישרה, יתארך ויאפשר בעצם לתנועה הזו לקרות. אז אם אנחנו מסתכלים על סוגי השרירים שיש לנו בגוף, אנחנו מדברים על שריר הלב שלנו, שהוא שריר בפני עצמו מבחינת ההגדרה. שריר חלק זה כל השרירים שאחראים על האיברים הפנימיים שלנו בעיקר, ושרירי שלד שהם שרירים תנועתיים שמחברים לנו בין שתי עצמות. זה השרירים שדיברנו עליהם עד היום, ואנחנו נדבר עליהם מעכשיו והלאה. אז על המבנה של שרירים בשלד שלנו דיברנו בפרק הקודם שלנו, אבל הפעם אני רוצה להיכנס אפילו קצת יותר לעומק. אני רוצה לדבר על סוגים של סיבים של שרירים תנועתיים שיש לנו בגוף. אז הסיב הראשון שאנחנו נראה הוא סיב אדום כהה, מה שנקרא באנגלית טייפ 1, טייפ 1. הסיבים האלה מכילים כמות גבוהה של אנזימים אירוביים, והם יכולים לתפקד באופן תקין לאורך פעילות ממושכת, בגלל שהם יודעים להשתמש בחמצן בצורה אופטימלית. הם לא יודעים לייצר הרבה כוח, ובגלל זה אנחנו נראה אותם הרבה בשרירים שקשורים ליציבה, שרירי הגב למשל, שצריכים להתנגד לכוח המשיכה לאורך זמן. נשים לב שבגלל המרכיבים האירוביים שיש בהם, ובגלל שהם יודעים להשתמש כל כך טוב בחמצן, אספקת האנרגיה שלהם נשענת על מעגל ייצור האנרגיה האירובי, שאנחנו נדבר על כל מעגלי ייצור האנרגיה בהרחבה בפרק של פיזיולוגיה של הריצה, ומעגל ייצור האנרגיה האירובי יודע לייצר ATP בקצב איטי באופן יחסי, ולכן הכוח שהשרירים האלה יכולים לייצר הוא נמוך יותר באופן יחסי, בגלל שהם נשענים על חמצן ואין להם יכולת לחדש את ה-ATP שלהם בקצב מהיר. סיבי שריר נוספים שאנחנו יכולים לראות הם סיבי השריר הלבנים, טייפ 2B. הסיבים האלה יודעים להשתמש ב-ATP בצורה מיטבית, בלי שימוש בתהליך ייצור האנרגיה האירובי, שהוא יותר איטי, ולכן הם יודעים לייצר כמות גדולה של כוח, אבל בגלל שהם נשענים רק על ATP מקומי, הם מתעייפים מאוד מהר, ולכן הם שרירים שהשימושים שלהם יהיו במאמצים קצרים יותר. כמו למשל, השרירים שאנחנו בעיניים ממצמצים איתם, או השרירים שאחראים על תזוזת העיניים. אספקת האנרגיה שלהם נשענת על תהליכי הייצור האנאירוביים, גם האלקטיים וגם הלקטיים, שמייצרים כמות גדולה של אנרגיה לזמן קצר של פעילות. ושריר שמאוד רלוונטי תכף לדיון שלנו, יש שריר הסולאוס, אנחנו תכף נגיע אליו, שהוא נשען בעיקר על השרירים טייפ 2B, שרירים לבנים. והסוג האחרון של הסיבים שנתייחס אליו, הוא סיב טייפ 2A, שהוא סיב שריר אדום, אבל בהיר יותר משריר אדום טייפ 1. אז הסיב הזה, יש לו גם תכונות של סיבים אדומים, וגם תכונות של סיבים לבנים. בצבע הם אדומים, אבל הם יותר בהירים מסיב של שריר אדום טייפ 1. הם מכילים אנזימים אירוביים, אבל בכמות קטנה יותר משריר טייפ 1, ולכן הם מתאימים למאמצים אירוביים שנמשכים לאורך זמן, כמו ריצה או הליכה, אבל לא לפעילויות שדורשות עבודה קבועה כמו יציבה. בסדר? אז שוב פעם, השרירים האלה, טייפ 2A, הם שרירים שיש להם גם תכונות של שרירים אדומים, הם יודעים להשתמש בחמצן, וגם ששרירים לבנים, הם יודעים להשתמש טוב במאגר ה-ATP שקיים בתוך השריר, ולכן הם רלוונטיים לכל מיני פעולות שאנחנו צריכים להשתמש בהן בכוח, לא יותר מדי כוח, לא פעולות מתפרצות, פעולות שצריכות להימשך לאורך זמן, אבל לא לזמן אינסופי. אז שוב פעם, יש לנו 3 סוגים של סיבים, סיב אדום כהה, שיודע להשתמש בצורה אופטימלית בחמצן, לאורך זמן, ולכן אנחנו נראה אותו בשרירים כמו למשל שריר הגב, סיבים לבנים, טייפ 2B, שיודעים להשתמש ב-ATP בצורה מיטבית, בלי להישען על כל מיני תהליכים איטיים של ייצור אנרגיה, וסיבים טייפ 2A, שהם סיבים שיש להם גם תכונות של שרירים אדומים וגם של שרירים לבנים, הם בעצם יודעים להשתמש בחמצן ולייצר פעילות לאורך זמן, וגם לנצל טוב את המאגר של ה-ATP שנמצא בתוך השריר. תשימו לב שכשאנחנו מסתכלים על תמונה של שריר, לא להתבלבל בין שרירים לבנים לבין גידים. גידים הם תמיד לבנים, גידים זה החלקים של הקצוות של השריר, דיברנו עליהם כבר. גם בשרירים אדומים, הגידים תמיד יהיו לבנים. כל השרירים שיש לנו בגוף מכילים סיבים מכל הסוגים, והיחס בין הסיבים האלה משתנה מבין אדם לבין אדם, ובהתאם לתפקיד של השריר, ויש כאן מרכיב גנטי מאוד מאוד חשוב. אז ניקח לדוגמה את השריר הארבע ראשי ברגל. אצל אנשים שמצטיינים בריצות מרתון ובריצות ארוכות, אנחנו נוכל לראות שהשריר בנוי בעיקר מסיבי שריר אדומים, עד 95% מהשריר, שהם מאוד אירובים. לעומת אנשים שהם ספרינטרים מצוינים, שאצלם הסיבים האדומים יכולים להוות רק כ-20% מהשריר. אני מזכיר שסיבים לבנים יודעים לייצר הרבה כוח בקצב מהיר ולזמן קצר, וזה מותאם בדיוק לספרינטרים. שוב, השוני הוא בעיקר גנטי, ולא באמת ניתן לשנות את זה באמצעות אימונים. יש היום הרבה מחקרים בנושא, זה נושא שהוא מאוד מדובר בקהילה המדעית, אבל אף אחד לא הצליח להביא היום באמת מחקר שמוכיח שאפשר לשנות את סוגי הסיבים שנמצאים בשריר בעקבות פעילות חוזרת. עכשיו, לפני שאתם יוצאים בהצהרות ואומרים לי, תשמע, יש לי סיבים לבנים, בגלל זה אני לא יכול לרוץ, אצל רוב האוכלוסייה, הרוב המוחלט של האוכלוסייה, יש כמות זהה של סיבים לבנים ואדומים בכל שריר,
מה שמאפשר לנו לעשות גם פעילות אירובית וגם פעילות אנאירובית עבור אותו שריר. אבל באמת יש אוכלוסיות שמבחינה גנטית, הגוף שלהם בנוי בצורה כזאת שיש להם יותר סיבים לבנים או אדומים בהתאם לגנטיקה שלהם. אבל אצל הרוב המוחלט של האנשים, אצלי ואצלכם, כנראה שיש כמות שמאפשרת גם פעילות אירובית לאורך זמן וגם פעילות אנאירובית עד לזמן מסוים. אז אחרי שלמדנו על סיבי השרירים, בואו נדבר על השרירים שיש לנו בפלג הגוף התחתון, ואני רוצה לצרף לכל שריר נתון מאוד מעניין, שאומר כמה כוח השריר הזה מצליח לייצר בזמן ריצה לעומת משקל הגוף. אז השריר הראשון שאני רוצה להסתכל עליו הוא הארבע ראשי, הקוואדריספס. הארבע ראשי יכול לייצר בריצה פי 4 עד 6 כוח ממשקל הגוף. אם אני שוקל היום 70 קילו, הארבע ראשי שלי יכול לייצר בין 280 לבין 420 קילו של כוח בכל צעד שהוא עושה. כשאני מסתכל עליו בהקשר של ריצה, הוא עושה שתי תנועות עיקריות. הראשונה זה פשיטה של הברך, בעצם אישור של הברך ממצב כפוף, והשנייה זה כפיפה בערך, בעצם הרמה של הרגל קדימה, ושתי התנועות האלה הן תנועות במישור הצידי. השריר השני שאני אסתכל עליו הוא שריר העכוז הגדול, גלוטאוס מקסימוס, הוא השריר הגדול ביותר בגוף, אני מזכיר לכם אמרנו מקודם, והשריר הזה בעצם זה שריר הישבן, אין לי דרך אחרת להגיד את זה. שריר הישבן שלי מחולק לשלושה חלקים, כשהגדול מביניהם הוא העכוז הגדול, גלוטאוס מקסימוס, זה השריר שאנחנו מדברים עליו עכשיו, והגלוטאוס מקסימוס הזה יכול לייצר פי 1.5 עד פי 3 ממשקל גוף בכל צעד. הוא אחראי על פשיטה בירך, בעצם כשאני לוקח את הרגל שלי אחורה, הישבן שלי הוא זה שעושה את הפעולה, וגם זו פעולה במישור הצידי. השריר השני של העכוז שאני רוצה לדבר עליו הוא עכוז תיכון, גלוטאוס מידיוס. גלוטאוס מידיוס אחראי על יציבה של הרגל, כשהרגל שלי נוגעת ברצפה בזמן הריצה, הגלוטאוס מידיוס בעצם מייצב את הגוף שלי מחדש. הוא יכול לייצר פי 2.5 עד 3.5 ממשקל גוף בכל צעד שאני עושה. השריר הבא שלי הם ההמסטרינגס, בעברית קוראים להם החבליים, אני פחות אוהב את השם הזה. ההמסטרינגס שלי נמצאים בחלק האחורי של הרגל, ובכל צעד שאני עושה, ההמסטרינגס שלי יכולים לייצר בין פי 2 לפי 9 ממשקל הגוף שלי, אבל תשימו לב שההמסטרינגס יותר מייצרים את הכוח כדי לבלום את הריצה, ולא כדי לדחוף אותי קדימה כמו שהארבע ראשי והישבן עושים. כשאני מסתכל בהקשר של ריצה, אז המסטרינגס אחראים על הכפיפה של הברך כשאני מרים את הרגל שלי קדימה, והם פועלים במישור הצידי. השריר הבא שאני אתייחס אליו הוא הגסטרוקנמיוס, או בשם הרבה יותר ידידותי שלו, שריר התאומים. שריר התאומים יכול לייצר פי 2.5 עד 3 ממשקל גוף בכל צעד שאנחנו עושים בריצה. התאומים שלי אחראים על כפיפה כפית של כף הרגל, כשאני עומד ואני מרים את העקבים שלי למעלה, אני בעצם מקבץ את התאומים. הרבה פעמים אתם תשמעו על נשים שהולכות עם נעלי עקב, והתאומים שלהם מקובצים כל הזמן, אז זה בגלל שאנחנו כל הזמן מחזיקים את הרגל שלנו במצב של פלנטר פלקשן, והתאומים שלנו נשארים מקובצים כל הזמן. שרירי התאומים פועלים גם הם במישור הצידי. מתחת לשריר התאומים, אם אני לוקח את שריר התאומים ואני מקלף אותו החוצה, מתחתיו יושב שריר מאוד מאוד חשוב. שריר הסולאוס, או בעברית שריר הסוליה. שריר הסולאוס, תקשיבו טוב למספר, יכול לייצר פי 6.5, הוא מתחיל מפי 6.5 עד פי 8 ממשקל הגוף שלי בכל צעד שאני עושה. זה מספר עצום. עכשיו, זה קורה בעיקר בגלל ששריר הסולאוס בנוי מסיבים לבנים. אני מזכיר שהסיבים הלבנים הם סיבים שמשתמשים ב-ATP ויכולים לייצר הרבה כוח לזמן קצר. הסולאוס מתחבר ביחד עם התאומים דרך גיד אכילס לעצם העקב, והוא אחראי על כפיפה כפית ביחד עם התאומים. עכשיו תשימו לב, התאומים והסולאוס, אחד מהם לבן, אחד מהם שריר שהוא יותר אדום, ביחד אחראים על אותה תנועה. תבינו כמה התנועה הזאת של הרמה של העקב היא חשובה. הצעדים שאנחנו עושים מילדות עד בגרות, וסולאוס זה אחד השרירים שיש בו הכי הרבה דגנרציה עם הזמן. בעצם אנחנו רואים שחיקה של הסולאוס אצל אנשים מבוגרים, ואנחנו רואים שיש להם קשיים בהליכה, הרבה פעמים בגלל שהשריר הזה עובר שחיקה עם הזמן, בגלל שהוא בנוי מסיבים לבנים, הוא מתאושש פחות, ולכן אנחנו נראה אנשים מבוגרים שהולכים בצורה קצת שונה מאנשים צעירים. אני רוצה שנייה לדבר על מבנה כף הרגל, ואני רוצה לחלק אותה בגדול לאזורים. כף הרגל שלי היא מבנה מאוד מאוד מורכב, ואני לא יכול להיכנס לכל הדברים, אני כן אדבר על אזורים שהם חשובים לנו. אז אם אני מסתכל על כף הרגל, אני יכול לחלק אותה לשלושה אזורים עיקריים. החלק האחורי זה החלק הבשרי, איפה שנמצא העקב. החלק האמצעי זו הקשת של כף הרגל, כשאנחנו רואים שיש הרמה למעלה. והחלק הקדמי, שהוא קריות כף הרגל, אנחנו ממש נראה אותו, חלק שהוא יותר בשרי. אם אני מסתכל על הקשת של כף הרגל, אני יכול לדמיין אותה, וזה מאוד מאוד בכלליות, ואל תתפסו אותי פה במילים, כי ההגדרה היא הרבה יותר מדויקת מזה. אני יכול להסתכל עליה כמו שטיח עם כימור כלפי מעלה, כשהצורה של השטיח היא משולש. הקודקודים של המשולש הזה יהיו בשלושה מרכזים. אחד מהם יהיה במרכז עצם העקב, השני יהיה באזור הבוהן, באזור הבשרי יותר של הרגל, בחלק העליון של כף הרגל מתחת לבוהן, והשלישי יהיה באזור של הזרת, בחלק הבשרי של כף הרגל,
שלושת אלה, אם אני מחבר אותם למשולש, ואני לוחץ את המרכז שלו למעלה, אני מקבל כמו שטיח כזה, עם הגבהה באמצע, אני מקבל את קשת כף הרגל, ושוב פעם, זו הגדרה מאוד מאוד כללית, זה לא באמת בנוי ככה, זה בנוי משלוש קשתות נפרדות, אבל אני לא נכנס לזה כזה לעומק. הקשת של כף הרגל היא רקמה אלסטית, ויש בה שימוש רב כשאנחנו מדברים על הכוח שכף הרגל צריכה לספוג, ולייצר כשהיא נוחתת על הקרקע, ואנחנו הולכים להרחיב על זה מאוד מאוד בפרק הבא, כשאנחנו הולכים לדבר על שימור כוח בזמן הריצה, אבל כן אני רוצה שנכיר את זה, שיש לנו קשת בכף הרגל, היא מאוד מאוד חשובה. בפרק הבא אני אדבר קצת על קשת שטוחה, אבל קשת מוגבעת, כשאני אדבר על כל מיני אלמנטים שקשורים לדינמיקות ריצה, אבל הפעם אני רק רוצה לסגור את זה בזה שיש לנו קשת בכף הרגל, היא בצורת משולש, יש לה הגבהה באמצע, והיא חלק מאוד מאוד קריטי בכל תהליך הריצה שלנו. אז אם אני אסתכל על פציעות שרירים נפוצות שנובעות מריצה, אני אראה שרובן ככולן נגרמות בגלל חוסר התאוששות של השרירים, עומסים גבוהים מדי שלא מאפשרים לשרירים להתאחות, ומעמיסים על הגידים שלנו בצורה לא פרופורציונלית. פציעות כמו ITBS שדיברנו עליהם מקודם, כאבים בקשת של כף הרגל, מתיחות של שרירים, הם כולן פציעות של עומס יתר. והפתרון הראשון שלנו זה לעבוד לפי מודל רייס, R-I-C-E. זה המודל הראשון שאנחנו נעשה כשאנחנו מגיעים לאיזה שהם כאבים בשרירים, שהם כאבים שהם קצת יותר מכאבים של שריר מכווץ, וזו ההמלצה הראשונה שתשמעו לטיפול, לפני שאנחנו ניגשים לרופא, בעיקר ממש כשקורית הפציעה עצמה. אז רייס מתייחס לרסט, מנוחה, אנחנו צריכים לתת לשריר שלנו לנוח, לא להפעיל עומס על השריר, לא ללכת אם אנחנו מרגישים איזושהי פציעה ברגל, לא להפעיל את הידיים אם אנחנו מרגישים איזשהו עומס בשרירים של הידיים, פשוט לנוח. I מתייחס למילה אייס, קרח. אנחנו נרצה לעשות קומפרסים של קרח, כדי להקל על הדלקת ועל כלי הדם שנמצאים כרגע במצב של פציעה. C מתייחס לקומפרשן, חבישה של האזור הרגיש כדי למנוע מהפציעה שלנו להתרחב, וכדי לעזור לכלי הדם להזרים את הדם יותר טוב למקום, לשים לב שאנחנו לא חופשים חזק מדי, ו-E שמתייחס ל-elevation, הרמה של הרגל מעל גובה הלב כדי להוריד את הנפיחות, אז אנחנו נצטרך לרדת למצב של שכיבה, להרים את הרגל גבוה, זה יעזור לרגל להתאושש. תשימו לב שגם אם אנחנו עובדים לפי רייס, אנחנו עדיין צריכים להתייעץ עם איש מקצוע, במידה והפציעה שלנו לא משתפרת אחרי 24 עד 48 שעות, ואנחנו עושים את כל הדברים האלה, אנחנו במנוחה, חבשנו הכל, וזה עדיין לא משתפר, אנחנו מדברים עם איש מקצוע ומקבלים חוות דעת מקצועית תמיד. אף פעם אל תיקחו אחריות על עצמכם, במידה ויש משהו שאתם מרגישים שהוא לא בריא לכם. אז דיברנו על עצמות, דיברנו על מפרקים, דיברנו על שרירים, דיברנו על פציעות נפוצות, ועכשיו בואו נגיע לחלק העיקרי שלנו. איך אנחנו מעלים את נפח הריצה השבועי שלנו מבלי להיפצע? אין סוף פעמים ואין סוף מתאמנים שאני פוגש, שנמצאים אצלי באופן קבוע, שרצים בחוץ ולא יודעים איך להעלות את נפח הריצה שלהם, ואז אנחנו נתקלים בשני מקרים. אלה שיעלו את המרחק של הריצה שלהם בהגזמה, ויגיעו לפציעות בגלל שהם העלו יותר מדי ביחס ליכולת שלהם, ואלה שפשוט לא יעלו את הנפח של הריצה שלהם וישארו באותו מקום כל הזמן. אל תהיו לא אלה ולא אלה. תדאגו להכיר את הגוף שלכם מספיק כדי לדעת מתי אתם יכולים להעלות את נפח הריצה שלכם, ואיך אנחנו עושים את זה. אז כשאנחנו מדברים על נפח ריצה שבועי, אנחנו מדברים על כמות הקילומטר שאנחנו רצים בשבוע. אוקיי? כל הריצות שלנו ביחד, אנחנו סוכמים את הקילומטרים שלהם, ואנחנו בודקים כמה קילומטרים אנחנו רצים בשבוע. אם אני רוצה לשפר את עצמי מבחינת נפח ריצה שבועי, אני צריך לעלות עלייה הדרגתית שלא יותר מ10% בנפח הריצה השבועי שלי. כלומר, אם אני רץ 50 קילומטר בשבוע, ואני רוצה לשפר את עצמי, אני לא יכול להוסיף בתקופה, תכף נדבר על התקופות, אני לא יכול להוסיף בתקופת העמסה שלי יותר מ5 קילומטרים, שהם 10% מ50 קילומטרים. אני יכול להוסיף פחות. אני לא יכול להוסיף יותר, וזה איזשהו מדד שעוזר לי לדעת שאני לא מעמיס יותר מדי. עכשיו, לשאר הדוגמאות, אני אתייחס לאנשים שרצים 10 קילומטרים בשבוע, זה יותר קרוב לרוב האנשים שאני פוגש, והנתונים יהיו קצת יותר מדויקים ממספרים מהבחינה הזאת. אז כשאנחנו מסתכלים על אנשים שרצים 10 קילומטרים בשבוע, הם לא יכולים להוסיף יותר מקילומטר בכל שבוע של העמסה. עכשיו, מה זה שבוע של העמסה? אם אנחנו רוצים לעלות נפחים, אנחנו צריכים לעשות באופן גורף, וזה לא, שוב פעם, זה לא המלצה שמתייחסת לאנשים שיש להם פציעה, אני מתייחס לאוכלוסייה גורפת, 3 שבועות של העמסה, ואז שבוע אחד שבו אנחנו חוזרים לנפח הריצה הבסיסי, לפני שאנחנו מעדכנים אותו. ואני אתן דוגמה. אם אנחנו רצים היום 10 קילומטרים בשבוע, למשך 3 שבועות אנחנו נעמיס 10% נוספים ונרוץ 11 קילומטר בשבועי שלנו. אחרי 3 שבועות כאלה אנחנו נרוץ שוב פעם שבוע אחד שלם של 10 קילומטרים כדי להוריד טיפה את העומסים, ואחר כך אנחנו נתחיל סבב חדש של העמסה, כשאת העמסה שלנו אנחנו עושים מ-11 קילומטר. כלומר, עדכנו את הנפח הבסיסי שלנו ל-11 קילומטר,
ועכשיו אנחנו מעמיסים לפי 11 קילומטר נוספים. בחלק השני שלנו אנחנו נרוץ 3 שבועות למרחק של 12 קילומטרים, שזה 10% מעל 11, ואחרי זה אנחנו נרוץ שבוע אחד של 11 קילומטרים, וככה הלאה. ואז לאט לאט, אחרי סשנים של 4 שבועות, מתוכם 3 שבועות העמסה, ועוד סשן אחד של נפח רגיל, אנחנו נצליח להגיע לנפח ריצה גדול יותר, בקצב שהוא הגיוני, ולא יגרום לנו לפציעות, וזה ממש ממש חשוב. מעבר להעלאת נפחים בצורה סדירה והגיונית, אנחנו נרצה גם לעשות עוד כל מיני דברים שיעזרו לנו להימנע מפציעות, כמו למשל גיוון בסוגי הריצות. אנחנו נדבר על זה בעוד כמה פרקים כשנדבר על כל מיני סוגים של ריצה, ונלמד לעומק מתי וכמה אנחנו צריכים לעשות מכל סוג של ריצה שאנחנו נלמד. אנחנו צריכים להקפיד על מנוחה מספיקה בין ריצה לריצה, כדי לעזור גם לשרירים להתאושש וגם לגידים להתחזק מחדש. אנחנו נרצה להקפיד על חימום נכון לפני הריצה, ואני יכול לספר לכם שבדיוק השבוע העליתי לאינסטגרם שלי סרטון שמראה את החימום שאני עושה לפני כל ריצה שאני יוצא עליה בבוקר כבר בשנתיים האחרונות, וממש בקרוב אני הולך לעלות סרטון פולו-אפ ליוטיוב, ממש תוך כמה ימים, שאני עושה את החימום הזה ביחד איתכם, כולל טיימר על המסך, כדי שאפילו לא תצטרכו להתאמץ ולהפעיל טיימר וללמוד את התרגילים בעל פה. אז שווה להיכנס, שווה לראות, ואני ממש ממליץ לכל מי שרץ, לפחות עד שתתרגלו לחימום הזה, לעשות אותו לבד, תעשו אותו ביחד איתי, זה ממש יכין את השרירים שלכם כמו שצריך, את כל המפרקים, את כל השרירים, יחמם את הכל כמו שצריך. דבר אחרון שאני רוצה להקפיד עליו, הוא מתיחות כדי לשמור על גמישות של השרירים. דיברנו על זה בפרק הקודם, ואמרנו שאנחנו רוצים לשמור על השריר שלנו גמיש כדי למנוע פציעות ועומסים. ככל שהשריר שלנו יותר מקובץ ופחות גמיש, העומס על הגידים יהיה יותר גדול, והקושי בתנועה יהיה יותר מורגש, ולכן אנחנו נגיע הרבה יותר מהר לפציעות ספורט. טוב, תקשיבו, דיברתי כל כך הרבה, וקיבלתי ממני כל כך הרבה מידע, זה מטורף. זה מטורף, תקשיבו, זה מידע שאני למדתי במשך חודשים על גבי חודשים, והצלחתי לצמצם לכם, וזה לקח לי הרבה עבודה, תאמינו לי, הצלחתי לצמצם לכם את כל הדבר הזה, אני לא יודע כמה זמן זה יצא, תכף אני אסיים להקליט ואני אבדוק, אבל זה מטורף, זה מטורף, יש כאן מלא מידע, וזה דברים שהם כל כך מעניינים, ואני מקווה שהצלחתי להעביר לכם את העניין, והצלחתם לקחת מפה דברים שיעזרו לכם, ודברים חשובים, כי יהיו פה המון. דיברנו גם על המפרקים, גם על השרירים, גם על העצמות, למדנו על מפרקים חשובים, על פציעות ספורט, למדנו איך אנחנו משפרים את עצמנו מבחינת נפח הריצה השבועי שלנו, למדנו כל מיני דברים שהם ממש חשובים, וכבר אני אומר לכם להתכונן לפרק הבא. הפרק הבא שלי הולך להיות בנושא פיזיולוגיה של הריצה. אני הולך לקחת את כל מה שאתם חושבים על תנועה של ריצה ולשנות לכם את הכל, לערבב לכם את הכל וליצור לכם משהו חדש שאני בטוח, אני חותם על זה, שלא הכרתם. אני הולך לדבר על איך קורית הריצה בפועל, על הצעדים של הריצה, על כל החלקים שאנחנו הולכים לפרק את הריצה שלנו לחלקים. אנחנו הולכים לדבר על קיידנס, על VO2 Max, על Lactate Threshold. אנחנו הולכים לדבר על האנרגיה שאנחנו מפעילים בריצה. אנחנו הולכים לדבר על מלא דברים. אני לא אגלה לכם הכל, תנו לי קצת להשאיר משהו לעצמי, אבל זה הולך להיות באמת מעניין ושווה לכם לחכות. אני אומר לכם, אני מתרגש, תראו, אני מדבר על זה ואני מתרגש והדופמין שלי בשמיים. זה באמת, זה כל כך מעניין וכל כך כיף וכל כך חשוב לדעת, שאני באמת מרגיש בר מזל שאני יכול להעביר לכם את הידע הזה שיש לי. אז תודה רבה שהייתם איתי גם היום. אתם מוזמנים להגיב לי, אתם יותר מוזמנים לעשות לייק. כל לייק שאתם עושים לי עוזר לי לחשיפה נוספת בספוטיפיי ולהגיע ליותר אנשים, שזה בסופו של דבר מה שאני רוצה, להצליח להגיע ולעזור, ושכמה שיותר אנשים ידעו את הדברים האלה שאני ואתם יודעים. כל לייק, כל תגובה שאתם רוצים להשאיר, אני באמת מעריך כל דבר ודבר. תמשיכו להיות מדהימים, תמשיכו לשאוף להיות הגרסה הכי טובה של עצמכם. שיהיה לכם אחלה של יום, אני אוהב אתכם מאוד, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא שוב פעם.